ברוכים הבאים אל 8.5, משחק קלפים מרתק של חיים שפיר. דבר ראשון, בואו נראה מה מחכה לנו בתוך הקופסה. בקופסה תמצאו קלפי מספרים מ-0 עד 9, קלפי חצי וקלפי שד. קלפים בעלי רקע צהוב הם מספרים רגילים וכל השאר הם קלפים מיוחדים. מערבבים היטב את הקלפים ומחלקים את כולם באופן שווה בין המשתתפים. כל שחקן מניח את הקלפים שקיבל בערימה הפוכה לצידו. זהו הבנק האישי שלו. כל שחקן לוקח 6 קלפים מהבנק האישי, מניח 3 קלפים סגורים, ועל כל קלף סגור מניח קלף אחד פתוח. לסיום ההכנה, כל אחד לוקח מהבנק האישי 3 קלפים ליד. המשחק מתנהל בשני שלבים. בשלב הראשון משחקים מהיד בלבד, ובשלב השני, כשנגמרים הקלפים בבנק האישי וביד, משחקים עם הקלפים של השולחן. את הסיבוב הראשון בלבד פותח זה שבידו הקלף הצהוב הנמוך ביותר. כל שחקן בתורו צריך להיפטר מקלף זהה או גבוה מהקלף העליון בקופה, ומיד להשלים מהבנק האישי שלו את מספר הקלפים שבידו ל3. קלפים זהים מותר לשחק יחד. שחקן שלא יכול לשחק, לוקח את הקופה ומניח אותה לצידו. הקלפים שלקח שרופים ויספרו לרעתו בתום המשחק. שד משאיר את הקופה ללא שינוי. שד מותר לשחק בכל מצב. 5 מחייב את השחקן הבא בלבד לרדת במקום לעלות. 0 מאפס את הקופה. אבל מותר להניח 0 רק על מספר שלם. חצי מעלה את ערכה של הקופה בחצי מספר. חצי הוא אמנם קלף חזק שמותר לשחק תמיד, אבל השימוש בו כרוך בסיכון. כי אם השחקן הבא יניח בקופה בדיוק את המספר השלם הבא, אז השחקן ששיחק את החצי יאסוף אליו את הקופה. שחקן שרוקן את הבנק שלו ממשיך לשחק בלי להשלים עד שהוא נפטר גם מכל הקלפים שבידו. לאחר מכן הוא עובר לשחק עם 3 הקלפים הפתוחים. רק אחרי שנפטר מ3 הקלפים הפתוחים שלו הוא רשאי לעבור לקלפים הסגורים, איתם הוא משחק בלי לראות. שחקן שנפטר מהקלף הסגור האחרון שלו מנצח במשחק והוא מקבל נקודה. בנוסף למנצח, השחקן שאסף הכי מעט קלפים גם כן מקבל נקודה. שחקן שלא אסף אף קלף שרוף לאורך המשחק מקבל נקודת בונוס. לכן מנצח שלא אסף אף קלף שרוף יקבל 3 נקודות. 1 עבור הניצחון, 1 על כך שצבר הכי מעט קלפים ונקודת בונוס על כך שלא צבר אף קלף שרוף. מערבבים ומחלקים שוב את הקלפים ויוצאים למשחק נוסף. השחקן הראשון שמגיע ל7 נקודות הוא המנצח. על מנת להכיר את כל הפינות של 8.5, אנחנו ממליצים לקרוא את כל ההוראות הכתובות המלאות. שחקו בהנאה!